קינת השם, יפה מאוד. מי אתה שתקנה לשם? תגיד לי, אני שואל אותך שאלה על עצמך, אתה גם מקנה לשם? או לא? ג' יש לנו עוד שאלה. אני רוצה עכשיו להוכיח מישהו. אני רוצה להראות לו ולהוכיח לו עד כמה הוא לא בסדר. אני עושה את זה בצורה יפה, או שאני באמת פוגע בכבודו. ולא תישא עליו חטא. אני לא יכול לפגוע בו. אל תוכח לחכם ויאבק, אל תוכח לץ פניסנאק, אל תוכח לחכם ויאבק. זאת אומרת, אל תוכח לץ, אומר שלמה המלך. מה זה אל תוכח לץ? אל תוכיח אדם, בפשטות אל תוכיח אדם שהוא לץ, כי לץ במילא לא יקבל את התוכחה שלך. תוכח חכם, חכם יאהב אותך. אבל יש פירוש אחר שאומר אל תוכח לץ. אל תוכיח אדם ותגיד לו, יא ליצן, יא לץ, יא אפס, תראה מה אתה עושה, ויסנאק. מה אתה אומר לי לץ? הוכח לחכם ויאבק, תגיד לו, אתה חכם. תשמע, אתה בן אדם צדיק, אבא שלך הוא איש גדול, את המשפחה נכבדה, לא מתאים לך הסיפור הזה, אח שלי נשמה. אתה בן אדם טוב, לא, לא, אתה טוב. המעשה לא טוב. אל תעשה איקס על האדם בחיים שלך, אמרתי לכם, זה אומר בעל התניא, בחיים אנחנו לא פוסלים את האדם, אנחנו פוסלים את המעשה. המעשה פסול, לאדם כשר. לא מחמת המעשה, אני שם איקס על כל, בין, כל האדם, מה העניינים איתך? יש ביטול ברוב, לא? זה ביטל את כל הטוב ברע הקטן הזה. למה עשית ככה? למה לא הפוך? למה כל הרע הקטן הזה לא התבטל ברוב הטוב שבאיש הזה? רק מה, כשאנחנו רואים רע, יש לנו טבע, גם בתור הורים, זה מכה של הרבה הורים לצערנו, אם לא כולם, שהילד עשה מעשה רע, הוא ילד רע. למה ילד רע? זה אבא רע. אתה אבא רע שרואה רק רע. אם היית אבא טוב, הרי היית רואה את הטוב, היית מבין שהקצת הרע שהוא עשה, אז התבטל ברוב. יש ילדים רעים פי אלף ממנו ועדיין אינם נקראים ילדים רעים. למה? אמר, לא זוכר מי אמר את זה, אחד הגדולים, הוא אמר, אין ילד רע, יש ילד שרע לו. הוא לא רע, רע לו, מרגיש לא טוב, לא מתחבר, לא מסתדר, לא מסתדר בלימוד, לא מסתדר בתפילה, מסכן, לא חושב להתפלל, לא מסוגל לראות סידור. אני ארוג אותך, אתה לא תראה סידור, אתה רוצה להיות גוי, אתה ארוג אותך, אבל אין לו, מה יעשה? מה, ממתי מקנים יראת שמיים עם, אני ארוג אותך, אתה ארוג אותו, אין לי, מה אתה צפיין את זה? אין לי, לא מסוגל להתפלל. לא מסוגל להתפלל, לא מסוגל לראות סידור, לא מסוגל להיכנס לשיעור, לא מסוגל להגנות קדיש, לא, מה עושים? צריך לשבת ללמוד איתו, צריך להקנות לו אהבה לעניין, ספר לו סיפורי צדיקים,